אנחנו יודעים שהתורה היא תורה נצחית, וכאשר התורה מספרת לנו סיפורים שקרו לפני כך וכך אלפי שנים, התורה לא באה לספר לנו רק היסטוריה, אלא בעיקר התורה באה ללמד אותנו איזושהי הוראה שנוגעת ויכולה להיות נוגעת גם לחיים העכשוויים שלנו. זאת אומרת, גם כאשר התורה מספרת לנו על נוח, על אברהם אבינו, וכן הלאה והלאה, זה לא רק לדעת מה קרה אז לפני 3,000-4,000 שנה, אלא כדי ללמד אותנו כל מיני לקחים ולהעביר לנו כל מיני מסרים שיכולים לגעת גם לימינו אנו. הפרשה שלנו, פרשת השבוע, פרשת וירא, ממש אפשר לומר שהיא עמוסה בסיפורים כאלו שסופנים בחובם כל מיני מסרים. אני פשוט אדבר על כמה נקודות. הפרשה מתחילה בסיפור הפרשה הקודמת מסיימת את העובדה הזו שאברהם אבינו מל את עצמו לראשונה, ופרשה שלנו מתחילה בסיפור שאברהם יושב פתח האוהל כחום היום. אברהם חיפש אורחים. מידתו של אברהם בעולם הייתה מידת החסד, ובימים ההם כאשר הוא החלים מברית המילה שלו, כתוב שהשם בכוונה אלוקים מנע ממנו את האורחים כדי לא להטריח אותו. אברהם בכל אופן לא ויתר וחיפש וישב דרוך, אולי בכל אופן הוא יראה משהו. ואז השם שולח אליו מלאכים שהם מבשרים לו כמה בשורות. בשורה אחת, שאברהם ושרה עומדים להיפקד בבן. אברהם היה אז בן 99 שנה, שרה הייתה בת 89 שנים, והתורה מספרת שכבר חדל להיות לשרה אורח כאנשים, ולא יכלה באופן טבעי בשום אופן ללדת ילדים. הם מבשרים לו, אתה עומד לקבל בן משרה אשתך. זו הבשורה הראשונה שלהם. תכף נגיע לשאר הבשורות. אז התורה אומרת, וזה דבר שחוזר על עצמו לאורך כל ההתייחסות של התורה לעניין הזה, ותצחק שרה בקרבה לאמור. שרה צוחקת. שרה שומעת את הבשורה הזו שהיא עומדת להיפקד בבן, והיא פשוט צוחקת. אחרי בלותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן, אני זקנה והוא זקן, איך יכול להיות כזה דבר? זה מצחיק. והשם מיד מגיב על זה, ויאמר השם אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור? היפלא מהשם דבר. ולאורך כל הפרשה אנחנו רואים את ההתייחסות הזו לנושא הצחוק. עוד בפרשה הקודמת, כאשר השם מבשר לאברהם באופן אישי, לפני ששרה יודעת את זה, שהוא עתיד להיפקד בילד, השם אומר לו, וקראת את שמו יצחק. יצחק מזכיר לנו את הצחוק ששרה צחקה. אם זה מקרה או לא, תכף נראה. בהמשך, כשהפרשה מספרת שאכן נולד הילד, בהמשך הפרשה, והשם פקד את שרה כאשר אמר, ויעש השם לשרה כאשר דיבר. שרה נכנסת להיריון, ותער ותלד שרה לאברהם בן לזקוניו, למועד אשר דיבר אותו אלוהים. ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו אשר ילדה לו שרה יצחק. קורא לו יצחק לפי הציווי. ובהמשך כמה פסוקים התורה אומרת, ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. הכל פה מצחיק. מכל הכיוונים הדבר הזה מצחיק. כששרה שומעת על הבשורה היא צוחקת, וקוראים לילד הזה יצחק, וכאשר הוא נולד, שרה מדברת על זה שזה דבר מצחיק, כל השומע יצחק לי. מה כל כך מצחיק פה? בסדר, קרה פה איזה נס, אבל מה כאן הבדיחה הגדולה? איפה הבדיחה כאן שכולם צריכים לצחוק מכל הכיוונים? אז כך. אנחנו יודעים שצחוק מופיע לא רק כאשר שומעים איזו בדיחה מצחיקה, אלא בכל פעם שבן אדם נתקל במאורע מפתיע, הדבר הרבה פעמים יכול לגרום לאיזשהו צחוק. אם בן אדם נופל בצורה מצחיקה, זה בכלל לא מצחיק, זה אולי עצוב אפילו, אבל צוחקים. למה צוחקים? כי המאורע הוא מאורע מפתיע שלא היה אמור לקרוא ולא היה אמור להיצפות, לא היה צפוי מראש. אז כל דבר כזה יגורר אחריו תגובה. תגובת הצחוק היא תגובה על ההפתעה, על הדבר הלא צפוי ולא שגרתי. כאשר השם מבשר לאברהם ושרה, דרך המלאכים או דרך הנבואה, ששרה עומדת להיפקד בבן, זה דבר שהוא על טבעי, זה לא אמור לקרוא בכלל. הצחוק של שרה לא מבטא איזשהו זלזול או איזשהו בדיחה מצחיקה, אלא היא אומרת, זה לא יכול להיות. אני כזאת והוא כזה, מה פתאום שזה יקרה? בחיים לא קרה כזה דבר לשום בן אדם שבגיל 99 ואשתו בגיל 89 ייוולד להם ילד, בפרט שהייתה הכרה לאורך כל השנים האלו.
הצחוק של שרה ביטא את תגובת ההפתעה שלה כלפי הדבר הזה. כל השומע יצחק לי, כולם צחקו בגלל אותה הסיבה, לא צחקו בתור זלזול או ששמעו על הבדיחה הגדולה שקרתה לאברהם ושרה, אלא כולם הגיבו למאורע הזה בצורה לא מובנת בכלל. מה קרה כאן? חז"ל מספרים שעד כדי כך הדברים היו, שליצני הדור היו אומרים, מאבימלך התעברה שרה. הרי כמה זמן קודם שרה הייתה אצל אבימלך, אבימלך לקח אותה בלילה, והשם לא נתן לו לגעת בה, עם כל הסיפור, עוד מעט נגיע אל זה, אבל שחרר אותה למחרת בכבוד גדול והכל. אבל ליצני הדור אמרו, טוב, היא הייתה כל כך הרבה שנים עם אברהם ולא התעברה, ולילה אחד אצל אבימלך כנראה ממנו התעברה. עכשיו הדבר הזה, למה זה ליצנות? משום שהם ניסו למעט בעוצמת הנס. ולהגיד שמאבימלך התעברה שרה, נניח שלפי שיטתם זה היה נכון, זה לא נס. הרי מדובר פה על אישה הכרה, אישה שכבר חיה 89 שנים ולא יכולה ללדת. והתורה מספרת על המצב הגופני שלה, שהיא גם במצב כזה שלא יכולה ללדת בשום אופן. אז הם, בכל אופן הם ניסו למעט כמה שיותר בנס, אם לא מאברהם ושרה, אז לפחות רק שרה. אבל כולם ניסו פה להגיב איכשהו לתופעה המוזרה הזו שקרתה לנגד עיניהם, שדבר לא נורמלי קורה כאן. ולמה השם מצווה לקרוא לו יצחק? כדי להנציח את העניין הזה. כל מהותו של הילד הזה שנולד הוא מהות לא מובנת, לא צפויה, לא רגילה. משהו פה מוזר ולא רגיל. אז תקרא לו יצחק, כי זה מבטא את כל המהות שלו. שם של בן אדם אמור לבטא את המהות הפנימית שלו, כאשר באמת הוא נקרא בצורה מכוונת, כאשר הוא בצורה מודעת. אז כשהשם מצווה על אברהם לקרוא ליצחק יצחק, הוא בא לומר, הילד הזה הוא משהו מצחיק. זאת אומרת, הוא משהו שלא צריך להיות, הוא משהו שחי מעל החוקים הרגילים של הטבע, וזה המהות שלו. בעצם, עד שנולד יצחק, או קצת קודם לכן, לא היה בעולם את המושג יהודי. לא היה יהודי, ובטח שלא היה את המושג עם יהודי. היה בני נוח, שזה בעצם היום בלשוננו אפשר לקרוא אותם גויים. הרי העולם נחרב במבול, ונוח הקים מחדש עולם חדש, וכל הצאצאים שלו משתייכים אחריו ונקראים בני נוח, הם חייבים ב7 מצוות וזהו. הם יכולים להיות צדיקים גדולים כאשר הם עושים את המוטל עליהם וזהו. מאברהם מתחילה התופעה שנקראת יהודי או יהדות. בעצם התופעה הזו מתחילה ומיד אחר כך השם עוד בפרשה הקודמת מבטיח לאברהם על הולדת יצחק ואומר לו, זה יהיה הזרע שלך וממנו תקים את העם שלך, וזה יהיה העם היהודי שיהיה העם הנבחר ויתווה את הדרך לכל העמים. אם אנחנו מתבוננים בקורות ההיסטוריה של העם שלנו, של העם היהודי, ולא רק אנחנו עושים את זה, אלא יש הרבה, אוסף גדול מאוד של היסטוריונים וחוקרים ופילוסופים, כל מיני אנשים מכל רחבי העולם, שכל אחד בתורו יתייחס לתופעה הזו של העם היהודי כתופעה על טבעית, כתופעה לא מובנת, תופעה שכל חוקי הטבע וההיסטוריה סותרים אותה, ובכל זאת אנחנו קיימים. ניסו לרדוף אותנו, ניסו להשמיד אותנו, ניסו למחוק גם את העם היהודי כעם, במובן הפיזי שלו, ניסו למחוק את המורשת היהודית, בכל צורה שהיא, בכל הדורות, בכל הארצות. במשך 2000 שנה כבר אנחנו סובלים ונרדפים, ואנחנו קיימים, והמורשת קיימת, ורק מתפתחת יותר ויותר, לעומת עמים שלמים שהיוו אימפריות עצומות, בני פי כמה וכמה בגודל, בכמות, והתרבות שלהם הקיפה את כל העולם, ובזמנו הם היו הפאר והעוצמה של העולם. העמים האלה לא קיימים היום. יש איזו עיר נטושה באזור בעיראק, של תרבות בבל, שפעם שלטה על כל העולם. ויש ביוון פה ושם, וברומא. מדובר על תרבויות שזעזעו את כל העולם, בתרבות שלהם, בעוצמה שהם הפגינו, בתוצאות שהם עשו. ובכל זאת מהם לא נשאר כלום, ואילו העם היהודי שנרדף על ידם וניסו להשמידו, חי וקיים. מה פשר התופעה הזאת? איך זה מבחינה טבעית קורה כזה דבר? וכולם לא מבינים, והם מציינים את זה שאומרים, אנחנו פשוט לא יכולים לתת לזה שום תופעה. הם כותבים את זה בזה אחר זה. מצרפת ומרוסיה ומאנגליה ומארצות הברית, מכל רחבי העולם, ובאמת לתופעה הזו אין, גם במאזן הדמוגרפי של העניין. הייתי איזשהו חוקר שהראה שכאשר העם היהודי התחיל להתפתח, בערך גם אז האומה היפנית התחילה להתפתח, בערך באותם כמות של אנשים. ולעומת זאת, והיום אחרי 3,000 שנה אנחנו כמו שאנחנו,
והם בגודל הרבה יותר גדול. וגם זה דבר שנצפה מראש. התורה מבטיחה שהעם היהודי תמיד יישאר קטן, תמיד יישאר המעט מכל העמים, ובכל זאת הוא יישאר ויהיה קיים. מבחינת ההיסטוריה, נגיד לפי ההתרבות הרגילה, היינו צריכים להיות לפחות היום בגודל של העם היפני. לולא הגזרות, בסדר, אבל הייתה הבטחה שתמיד לא נהיה כזה דבר. ההסבר של כל הדברים האלה הוא שכל השורש של העם שלנו, של העם היהודי, טמון ביצחק. ויצחק זה דבר מצחיק, זה דבר שלא אמור לקרות, דבר שלא צריך להיות. כל הלידה של יצחק היא דבר שהוא לא שגרתי ולא טבעי. וגם כל המהות של עם ישראל, שהשורש שלו זה יצחק, כי מיצחק התחיל להיות העם היהודי, שאומר לאברהם כי ביצחק יקרא לך זרע. כיוון שיצחק נולד בצורה כזו, לכן גם כל ההמשך של העם הוא בצורה כזו, שכל הקיום שלו בכלל הוא דבר מגוחך לכאורה על פי החוקים הרגילים, אבל בכל זאת הוא חי וקיים. זה נקודה אחת שהפרשה מלמדת אותנו בקשר ליצחק, ובקשר להמשך, קשר אלינו כולנו. הבשורה השנייה שהמלאכים בישרו לאברהם זה שהם הולכים להחריב את הכרכים של סדום וחברותיה. 5 כרכים גדולים, ערים מאוד מאוד גדולות, לפי מה שיש תיאורים בחז"ל על זה. הם היו ערים שוקקות חיים, עם מסחר ועם כלכלה ועם ערים מוצלחות גם מבחינת הצמחייה שלהם. זה היה מקום, התורה באיזשהו מקום מספרת שזה היה המקום הכי יפה והכי פורח בארץ ישראל, האזור הזה של סדום. אז המלאכים אומרים לאברהם שהם הולכים להשמיד את העיר סדום, ואברהם פותח בתפילות. וזה תיאור מאוד מאוד יפה שהפרשה מתארת את הדו-שיח הזה בין אברהם ואלוקים. והשם אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום. אני לא יכול להסתיר את זה מאברהם. ויאמר השם, זעקת סדום ועמורה כי רבה, וחטאתם כי כבדה מאוד. ארדנה ואראה צעקתה הבאה אליי עשו קלה, ואם לא, ידע. אני יורד עכשיו לבדוק מה קורה עם סדום. תדע לך שאם אני באמת מוצא שהם לא ראויים לנס, לרחמים, אני משמיד אותם. ואברהם עודנו עומד לפני השם, ויגש אברהם ויאמר, האף תספה צדיק עם רשע? אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר? האף תספה ולא תיסע למקום למען 50 הצדיקים אשר בקרבה? אברהם שואל את הקדוש ברוך הוא, ואם יש 50 צדיקים, אתה תספה את כל המקום יחד עם הצדיקים? הרי זה לא נכון. ויותר מזה, אברהם לא מתכוון שהצדיקים יישארו והרשעים ימותו. אברהם שואל שהזכות של הצדיקים תעמוד גם לרשעים, להגן עליהם ולזכות אותם בזה שהם לא ישמדו. חלילה לך מעשות כדבר הזה, להעמיד צדיק עם רשע. והשם עונה לו, אם אמצא בסדום 50 צדיקים בתוך העיר, ונסעתי לכל המקום בעבורם. בסדר, אני מקבל. אבל אנחנו נבדוק ונראה אם יש 50 אנשים. אברהם שוב, עיין אברהם אמר, הננה הועלתי לדבר ואנוכי עפר ואפר, אולי יחסרו מ50 הצדיקים 5. נניח, הסכמנו עכשיו על 50, נניח שיחסרו שם 5. אתה שחית ב5 את כל העיר, בגלל 5 אנשים אתה כבר תשמיד את כל העיר. ויאמר, לא, שחיתי נמצא שם 45. ואברהם ממשיך. ויוסף עוד לדבר אליו, אולי מצאו שם 40, לא יעשה בעבור 40. אל יחר להשם, אדברה, אולי מצאו שם 30, הנה הועלתי, אולי מצאו שם 20. הוא מבין פשוט, אברהם מבין שאם השם אומר לו, אם יש 50 אני לא משחית, והוא לא אומר לו, בסדר, נגמר, אז הוא מבין שאין 50, אז הוא מבקש הלאה והלאה והלאה, יורד ברף, עד שהוא מגיע ל10, וכשהשם אומר לו, אם יהיו 10 אני מגן עליהם, אבל אין 10, אברהם הולך. במאמר המוסגר, למה אברהם לא ביקש למטה מ10? אומרים חז"ל, כי אברהם ידע שבדור המבול כבר היו 10 צדיקים, הם לא הצליחו, בדור המבול היו 9 צדיקים, הם לא הצליחו להגן על הדור, אז הוא הבין שפחות מ10 כבר לא יכולים להגן על כל המקום. ואחר כך סדום נהפכה. מה התוצאות? אנחנו מכירים אותם עד היום. מלח וגופרית וסלעים, עין גדי, כל האזור, ים המלח, ים שלא יכול להתקיים בו שום יצור חי. זה התוצאות של סדום ושל המעשים הרעים שלהם. עכשיו בוא נראה, אנחנו עכשיו רואים את התורה בתור תיאור של מה שקרה שם, ובוא נראה מה קורה פה. הייתה גזרה שנגזרה
כל העיר סדום הוא עמדה בסכנה, אולי להפך ואולי לא, ואם היו מוצאים שם 50 צדיקים בעיר, סדום הייתה נשארת. נניח שאכן כך היו קוראים הדברים, וסדום הייתה נשארת עד עצם היום הזה, והיו חיים שם בשלווה, וממשיכים להתנהג כמו שהם היו מתנהגים. היה בא איזה מישהו אל אחד מראשי העיר, ומגלה את אוזנו בסוד, תדע לך שהוא עמדתם פה בסיכון גבוה, וכמעט שעשו בכם דין כליה, ומי שהגן עליכם היו 50 צדיקים בתוך העיר. איך היו מתייחסים לסיפור הזה? אפילו לא היו מתייחסים אליו אולי. בדיחה מצחיקה וזהו, לא מתייחסים אל זה, בלגלוג גמור. היה מישהו ניסה להפוך את העיר סדום? לא שמענו, לא ראינו, אתה מספר סיפורים? בתור מה? יש לך איזו הוכחה בכלל? וגם אם כן, יש לך בכלל, יש איזה היגיון ש50 צדיקים יגנו על העיר? מה הקשר בין זה שהוא יושב שם בפינה שלו ומתנהג כמו צדיק לביני? וכי הוא היה מגן עליי? אף אחד לא היה מקבל את זה ואף אחד לא היה מאמין לזה. אבל התורה מספרת שכך היו הדברים, כך התרחשו בהיסטוריה. זה סיפור היסטורי, זה לא סיפור מה שיקרה לעתיד, אלא זה סיפור של דברים שקרו והיו. אז זה יכול ללמד אותנו רק התייחסות, גם לחיים העכשוויים שלנו, שאכן באמת יש איזושהי בחינה, יש איזשהו מושג שנקרא, ונסעתי לכל המקום בעבורם. אדם מתנהג בצדק, אדם עושה דבר טוב, זה יכול להשפיע לא רק עליו, זה יכול, מי יודע מה הוא מגן עכשיו, מה הוא מונע במעשה הטוב שלו, ויהיה אשר יהיה, איזה אסונות ואיזה דברים רעים הוא מונע על כל המקום, על כל הסביבה, על כל האזור. בבקשה. איזה מעשים רעים עשו בסדום? אני אגיע לזה. קודם כל, עשו שם הרבה מעשים רעים, גם זנות וגם עוד דברים, ומעניין שכשהתורה מתארת את הדירוג של הרוע שלהם, התורה אומרת שהתביעה הכי גדולה עליהם הייתה שהם הפסיקו לגמרי את כל התמיכה בעניים ומנזקקים. זאת אומרת, סדום לא הייתה מדינה סוציאלית, אלא בדיוק להפך. דאגו שם רק לבעלי היכולת ורק לעשירים, וכל עני שהגיע, לא זו בלבד שלא נתנו לו, אלא גם מנעו מאחרים לתמוך בעניים. אחד הסיפורים למשל מספר על זה שביתו של לוט היה אחיין של אברהם שגר באזור סדום, הבת שלו ריחמה על אחד העניים שהגיע לשם ולא קיבל את מה שהיה צריך לקבל, וכשתפסו את זה, הענישו אותה בעונש חמור ביותר. כתוב שהעמידו אותה, הפשיטו אותה והעמידו אותה מרוחה בדבש באיזשהו מקום סמוך לדבורים, ופשוט הדבורים עקצו אותה עד מוות. ויש עוד תיאורים אכזריים על כל מיני דברים שהם היו עושים. אז הם עשו הרבה דברים אכזריים. כתוב למשל שבסדום הייתה מערכת חוקים מאוד מאוד מעניינת. למשל, מי שיש לו בהמות, הוא צריך לתרום את החלק שלו להוציא אותם למרעה, אז הוא צריך לראות את הבהמות במשך יום אחד. מי שאין לו בהמות, חייב לראות את הבהמות של כל העיר יומיים. למרות שהוא לא נהנה מזה, למה? ככה, זה חוקי סדום. כתוב שכשאחד היה פוצע את חברו ומוציא לו דם, היו מחייבים בתי המשפט, השופטים, מערכת המשפט של סדום, הנאורה, הייתה מחייבת את הנפצע לשלם לפוצע, כי הוא הקיז לך דם, הוא חסך ממך ללכת לרופא לשם הקזת דם. והכל היה בשם החוק. דרך אגב, יש סיפור מעניין על זה בחז"ל, שאליעזר עבד אברהם גם כן נקלע לסיטואציה כזאת, ופצעו אותו והוא תבע אותם וחייבו אותו לשלם, אז הוא אמר בסדר. לקח אבן ופצע את הפוצע, ופצע את השופט, ואמר מה שאני חייב לשלם לו, אני מעביר את זה אליך ואתה תשלם את החוב במקומי אל ההוא. אבל זה היה המערכת של חוקי סדום. אני עוד מעט אגיע לזה גם כן לחוקים האלו יותר בפירוט, אבל זה מסר מעניין שאנחנו רואים שגם אם בעיניים זה לא נראה בדיוק ככה, אבל ההנהגה של השם בעולם עובדת בצורה כזו שיש ונסעתי לכל המקום בעבורם, וכשאדם מתנהג כן בצורה טובה וראויה, הוא ידע שהוא מגן עכשיו על כל האזור ועל כל המקום, גם אם הוא לא רואה בדיוק איך זה עובד ואיך הדברים קורים. לאידך גיסא, בקשר לזה יש סיפור על העיר ביתר. אולי שמעתם עליה, בזמן מרד בר כוכבא, אחת הערים שהתבצרו בהם הייתה העיר ביתר, בסביבות ירושלים, ושם היו המוני בני אדם, ממש מאות אלפים ומעלה, והתבצרו שם במשך כמה שנים טובות, ומשם ניהלו את המרד,
והרומאים לא הצליחו להכניע אותם עד שמסופר בחז"ל שאדריאנוס, מצביא הרומאים באותה תקופה, החליט להפסיק את הכל ולחזור לרומא. מספרים שם חז"ל שהיו שם 200,000 גיבורים שהיו בצבאו של בר כוכבא. 200,000 גיבורים. כנראה שחוץ מהם היו עוד אנשים, אבל הם היו החיילים בצבאו. חוץ מזה, היה שם דודו של בר כוכבא בשם רבי אלעזר המודעי, שהביטוי של חז"ל הוא שהיה עסוק בשקו ובתעניתו. הוא היה צם, מתפלל, ובכל יום היה מתפלל ואומר, ריבונו של עולם, אל תשב בדין היום. היום אל תדון, אל תשב בדין, כי אם הוא ידע שאם השם יושב בדין, התוצאות יכולות להיות גרועות מאוד. מסופר שכשאדריאנוס רצה לעזוב את המקום ולחזור לרומא, היה שם איזה קוטי אחד, איזה גוי, שניגש אליו ואמר לו, אל תתייאש, אני יודע מה הסיבה שאתה לא מצליח, בגלל אותו צדיק שיושב בפינה ולומד, אני אדאג לכך שהוא יפסיק ואתה תוכל לנצח. הוא הלך ולחש לאוזנו דבר מה, והוא לא התייחס אליו, רבי אלעזר לא התייחס אליו כמובן, אבל הוא היה בתוך התפילה, אבל עדי ראייה סיפרו את הדבר לבר כוכבא, והוא מיד קרא לדודו ושאל אותו, הוא קרא לקוטי ואמר לו, מה דיברת איתו? אז הקוטי אמר לו, אותו גוי אמר למצביא, לבר כוכבא, הוא סיכם איתי שנעשה איזושהי פעולה מסוימת שתגרום לאדריאנוס לכבוש את העיר. אני לא יודע בדיוק את הפרט מה הוא רוצה לעשות, אבל ככה אמר אותו גוי לבר כוכבא. קרא בר כוכבא לדודו ואמר לו, מה דיברת? אז הוא אמר לו, לא דיברתי, התפללתי בכלל ולא שמעתי מה שהוא אמר לי. מסופר בחז"ל, והגרסה הזו נמצאת בכמה וכמה מקומות בחז"ל, שהוא הרג את דודו מרוב כעס, ובאותו יום נכבשה העיר ביתר. זאת אומרת, המגן האמיתי של העיר לא היו 200,000 הלוחמים, אלא היה אותו צדיק בשם רבי אלעזר המודעי, דודו של המצביא בר כוכבא. כאשר בר כוכבא הרג את דודו שהיה המגן האמיתי של העיר, אז נכבשה העיר למרות 200,000 הלוחמים שהיו בה, וכולם נהרגו, לא נשאר מהם אף אחד. זה נושא אחד שקשור פה לנושא הזה של סדום, אבל יש גם היבט נוסף לעיר סדום. נסתכל עכשיו מהצד על מה שקורה בסדום. 5 ערים גדולות, כל האזור של עין גדי פורח ושוקק חיים, בבת אחת המקום נהפך להיות למה שאנחנו מכירים אותו היום. איך היו התגובות בארץ שלנו על כזה אסון? כזה מעין צונמי כזה שבבת אחת מוחק את כל הערים האלו והופך אותם, הכל הופך להיות ממקום פורח לים המלח, לים המוות. איך היו התגובות? מן הסתם מקימים ועדת חקירה, לפרשנים, וזה אומר כך וזה אומר כך, וכל מיני אנשים אדם מנסים להבין בדיוק מה הייתה התופעה הגיאולוגית או תופעה אחרת שגרמה להתפרצות, שגרמה בדיוק ש5 ערים התהפכו ויגיע מלח ויגיע כך ויגיע כך, והיו עוסקים בזה מן הסתם הרבה. אבל מי שקורא את התורה במבט האמיתי של הדברים, יודע שלא דובים ולא יער, אלא סדום התנהגה כמו שהתנהגה ונגזר עליה עונש כליה, והקדוש ברוך הוא שברא את סדום והפך אותה לגן עדן פורח, יכול להפוך אותה ברגע אחד לים המלח שהוא ים המוות. אבל מן הסתם שגם אנחנו היינו איכשהו יותר מנסים לשייך את הדברים לאיזשהו הסבר, ומנסים להבין, והיה מעניין אותנו, היינו מתעניינים בזה ומביעים דעה ומחווים דעה. אני רק אומר שרואים פה איזשהו מסר בפרשה, שהדברים שקורים וגם מה שקורה היום בזמננו, אם קורה איזה צונמי וכולם מנסים להסביר מה קרה ולמה קרה, או התפרצות של הרגש או רעידת אדמה או לא משנה מה, נכון שאפשר להסביר את הדברים בצורה כזו או אחרת, אבל זה רק, הפרשה הזו מלמדת אותנו שיש לכל דבר את ההסבר הפנימי והמהותי שלו, וייתכן שבגלל התנהגות לא ראויה או משהו אחר שלנו, של מישהו אחר, קוראים כל הדברים האלו. אז שוב, זה מחזיר אותנו אל ההפנמה הזו של המסר, שכל התנהגות ראויה שלנו יכולה הן להגן, והן לגרום, הן להגן כלפי שלא יקרה דברים כאלו, אם יש מספיק התנהגויות טובות, והן להפך, כמובן שבמידה ואנחנו מתנהגים כמו שלא צריך להתנהג, זה יכול לגרום ולהביא תופעות חמורות מאוד, גם כאשר אי אפשר לשייך את זה בדיוק בין ההתנהגות ובין התוצאה, אבל התורה אומרת שככה, זה נוסחה, מתנהגים לא בסדר, כעבור כך וכך זמן מגיעה התוצאה והתגובה הקשה. זה מלמד אותנו רק, התורה נותנת לנו איזשהו מעוף, איזשהו מבט יותר ארוך טווח, על כל
פרספקטיבה יותר רחבה, ומלמד אותנו לשייך בין דברים כאלו, בין התנהגויות לבין התוצאות שקורות פה בעולם. נקודה נוספת שרואים בפרשה, שיכולה גם כן נוגעת למה שקרה ומה שיכול לקרות. הפרשה מספרת שאברהם באחד המסעות שלו הגיע לגרר. גרר הייתה באזור אולי של עזה היום, משהו בין מצרים ובין ארץ ישראל. וישלח אבימלך מלך גרר ויקח את שרה. ויבוא אלוהים אל אבימלך בחלום הלילה ויאמר לו, הנך מת על האישה אשר לקחת והיא בעולת בעל. ואבימלך לא קרב אליה, והוא אז מתחיל להצטדק. הרי אברהם סיפר שהיא אחותו וגם היא אמרה ככה, ואני בתום לבבי ובניקיון כפיי עשיתי זאת. הסיום של הפרשה הוא שאבימלך באמת קרא בבוקר לעבדיו, ויקרא לכל עבדיו וידבר את כל הדברים האלה באוזניהם, ויראו האנשים מאוד. ויקרא אבימלך לאברהם ויאמר לו, מה עשית לנו ומה חטאתי לך כי הבאת עלי בממלכתי חטאה גדולה? אבימלך אומר, מה ראית להכשיל אותי, לנסות להכשיל אותי בכזה דבר? אז אברהם אומר לו, כי אמרתי, רק אין יראת אלוהים במקום הזה, והרגוני על דבר אשתי. אני הבנתי שאין פה יראת אלוקים, האנשים פה חשודים על כך שאם הם רוצים משהו הם יעשו את כל הדברים כדי להגיע לדבר. פחדתי שיהרגו אותי כדי לקחת את אשתי, וחוץ מזה שבאמת יש לה גם איזשהו, אפשר לקרוא לה, יש לה הגדרה של אחות, דרך, כי הייתה אחיינית שלו, ולכן אמרתי שהיא אחותי. מה בעצם אברהם עונה לאבימלך? רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני על דבר אשתי. קודם כל, מאיפה אברהם ידע שבמקום הזה אין יראת אלוקים? אולי כן יש, אולי אנשים פה יראים והם מוסריים והגונים והם לא עושים מעשים אשר לא יעשו. אומרים חז"ל שכשאברהם הגיע למקום מיד שאלו אותו מי זאת, מה זאת, מה הקשר שלך אליה. אז אברהם מבין, אומר ככה, הלשון של הגמרא אומרת אחסנאי שבא למקום. על מה שואלים אותו? על עסקי אכילה או שתייה או על עסקי אשתו? כשהאחסנאי מגיע למקום, אז כשפותחים אותו במשא ומתן זה על אוכל, על שתייה, על לינה, מציעים למקום. לא שואלים אותו קודם כל מי זאת האישה הזאת. ואברהם ראה שכאשר עושים דבר כזה הוא הבין, פה אין יראת אלוקים, אני צריך פה לפחד, כיוון שהם מתעניינים בה, הם גם יכולים להרוג אותי בשבילה, אז אני מיד צריך להגן על עצמי. מסתבר גם שאברהם ידע שהשם לא ייתן לאבימלך לגעת בשרה, ולכן הוא ככה יותר אחרת מסתבר שאולי היה עושה את זה, אבל בכל אופן זה היה התשובה של אברהם לאבימלך. עכשיו מונח פה בתשובה הזו, מונח פה עוד מסר מאוד מאוד גדול. מה זה רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני? המילה רק לכאורה היא מיותרת. שאברהם יגיד, כי אמרתי, אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. המילה רק באה למעט. יש הכל אבל אין יראת אלוקים. מה הוא מתכוון כאן? אז אני רוצה רגע להפליג בזמן ולהגיע לתקופה שלפני 60 וכמה שנים בגרמניה, טרום שואה, עוד כך וכך שנים לפני השואה. אחד מגדולי הרבנים שחיו אז בפולין הגיע לגרמניה לסמינר של רבנים ונתן שם דרשה בפני התלמידים. אז הוא אומר להם שם כך, אומר להם כך, כשאנחנו נפגשים במקום שבו החיים הם מתוקנים, האנשים הגונים, מנומסים, עם תרבות מעודנת, מה שנקרא נימוסים אירופאים ודברים כאלו, אז אפשר להניח, אפשר לחשוב שהאנשים האלו הם בסדר גמור. עם האנשים האלה אפשר לחיות בשקט, עם האנשים האלה לעולם לא יפגעו בזבוב לרעה. אני רגוע במקום הזה. אבל זה לא כך, אמר להם הרב, תדעו לכם שיכולה להיות אומה הכי מתורבתת בעולם, אבל בלי יראת אלוקים, כאשר מה שמכוון אותה ומה שמניע אותה זה לא יראת אלוקים, אלא להיות הומני, להיות תרבותי או כל דבר אחר, הם יכולים בין רגע להיהפך ולהיות חיות טרף, כפי שבאמת אכן קרה. מסופר שם בסיפור שאז התלמידים פשוט לא האמינו למה שהוא אומר להם. הוא הגיע מפולין, מה הוא מבין בגרמניה, אנחנו חיים כאן, אנחנו מכירים את האנשים, אנחנו מכירים את הציבור שאנחנו חיים סביבו, אבל כמה שנים ספורות אחר כך המציאות הוכיחה את זה, והוא עצמו גם כן נרצח באכזריות רבה בשואה, במהלך השואה, אותו רב. האומה הכי מתורבתת בעולם, האומה הכי מנומסת, שהייתה סמל ודוגמה לכל העולם, נהייתה בן רגע לחיית טרף,
כאשר תוך כדי ההתנהגות הרצחנית, כולם יודעים בטח, הם יכלו לעמוד עם כפפות לבנות ולכל צלילי מוזיקה קלאסית, ותוך כדי הדברים האלו לעשות את מה שהם עשו ליהודים במחנות, או יכל להיות נאצי שהיה מתעלל באכזריות ביהודים, כשהוא חוזר הביתה לכלב שלו, הוא מטפל בו בכל האהבה והחום והרוגע והנעימות. זאת אומרת, זה לא שמדובר, לא הגיעו לכאן פרימיטיביים, התחילו להשתולל. נשארו אנשים, אותם האנשים כמו שהם היו, ובתוך כדי ההתנהגות הזו, כשהם חיו בינם לבין עצמם, הם חיו באמת כמו שהם. אבל הם התנהגו כמו חיות טרף. איך יכול להיות כזה דבר שאדם כזה, מתורבת וגבוה, יתנהג כמו שהוא מתנהג? רק אין יראת אלוקים במקום הזה. כאשר אדם בונה לעצמו את המוסר, על פי הרגשות, על פי כל מיני דברים אחרים, ואין מעליו איזשהו משהו מגבוה שמכתיב לו את זה, משהו אבסולוטי שאומר לו, כך צריך להיות, כי כך אני רוצה וכך בראתי את העולם, כשאין את הדבר הזה, כל התרבות לא שווה כלום, ויכולה באמת להיות, וראינו, זה לא מליצה בעלמא, ראינו את זה בצורה מוחשית. זה מה שאברהם אומר לאבימלך. רק אין יראת אלוקים במקום הזה, המקום שלך הוא נהדר, הוא נפלא, המקום שלך הוא סמל התרבות של האזור, אבל אין יראת אלוקים. רק אין יראת אלוקים, אני פוחד עד כדי רציחה. אני פוחד, אז אני אומר, זאת לא אשתי, זאת אחותי, וכל מה שמסתעף מזה. לא הבנתי למה הוא רק. הוא בא לומר לו, אתה צודק, המקום הזה הוא נפלא, אבל אני מזהה שאין פה יראת אלוקים. רק, זה מה שאין, יתר הדברים יש. זה משהו הרבה, זה לא... כן, הוא לא בא לומר שזה דבר שולי וקטן, רק הוא אומר, מכל הדברים שקיימים, זה הדבר היחיד שלא נמצא אצלכם. ולכן, אני פוחד. טוב.